לתוך עוד בוקר כמו אתמול שלשום רוצה לישון ולהמציא לי עוד חלום רק הוא ניצב פה וצופה בי מעיץ ולא מפסיק בטיקטוקיו אדיש אדיש על השידה עבד של הזמן של השעון שמן הסתם אותו המצאנו בעבר עבד של הזמן אופליל שמן הסתם אותו המצאנו בעבר מה שמך? קוראים לי ליאור קקון. הביצוע שלך היה מקסים, את שרת חזק, אבל מאוד מאוד יפה. וואו, לשיר שיר של ריטה, ולעמוד בזה. כן. משהו. כן. כמה פחדים עברתי על השיר הזה. כל הכבוד לך. אבל עשית את זה בכבוד גדול מאוד. הלכתי עם זה עם כל האומץ ו... תודה. את מעריצה של ריטה? את אוהבת את השיר הזה? אני מאוד אוהבת זמורות גדולות. היי, מה נשמע? עם המון נשמה כמוך, מירי. איזה מתוקה, תקשיבי. את יודעת כמה זמן יש לי רומן איתך? באמת. כמה פעמים קרה לי ששמעתי שיר שלך ואמרתי, יואו, איך כל כך מתאים לי לעשות שיר כזה. לא, זה תמיד מפתיע אותי שכאילו, אני שוכחת שאני זמרת, ואנשים ממש שומעים אותי. באמת. אז מה, איזה שיר לדוגמה, סתם? אף אחת, אני מאוד אוהבת. מאמי שלי, אז אולי נעשה את זה יחד. יאללה, תשאירו. יאללה, קומי. עכשיו ברגע זה? וואי, וואי. איזה יפה! יאו, זה מטורף. השמיים כחולים היום ושוב ינואר בלי גשם אני בבית והחוץ הוא תמונה מטושטשת חלמתי שאני בורחת מכלוב של ציפורים חיפשתי אותך בבוקר קיבלתי אימייל קצר ונחמד כתבת היי איפה את ולא אמרת כלום כמעט וידעתי שאתה שם לבד וידעתי שאף אחת אין לי אפילו לא תפסה המקום שלי בלב שלך שלי בלב שלך ואף אחת לא תפסה את המקום שלי בלב שלך שלי בלב שלך גדול, גדול, גדול אז את בוחרת בי? שנייה, יש פה גם את שלומי, שנייה. טוב, אני אשאר איתך פה לידך, ותבחרי את מי שאת רוצה. אני חייב להגיד שהחיבור ביניכם נראה נפלא, באמת. כן. מציניות, נראה חלום. ומירי, איזה זמרת, תהיה עליו, שתבח שם עליו. תודה, מאמינה. איזה אלופה.
סיפור קצר, אני גר בשכונה שלי, ועבדתי לבית טיפה יותר גדול, ואמרתי למתווך שלי, אני רוצה בית שקט, כי אני אדם חייב שקט שלי בלילה. אמר לי, יש לך רחוב מקסים בשכונה, תגור בו. עברתי לגור בו, עברו לגור שם ריטה, שכנה שלי, ומולה גר פוליאקוב, אייל פוליאקוב, וזה הפך לרחוב הכי רועש בחיים. זה רע ששמע. זהו. אבל את זמרת נפלאה. האמת שהיו לי מאוד מאוד תחושות חזקות לגביך, אביב. הייתה לי הרגשה מאוד חזקה שתסתובב, ואני נורא מתלבטת. אני יכולה ללמד אותך כמה דברים, יש לי הרבה דברים שאני יכולה לתרום לך, באמת. מירי, זה מאוד נפלאה בעיניי, אבל באמת איתה זה יהיה נורא צפוי. עכשיו, זה לא רע צפוי. זה באמת לא רע צפוי, זה גם סדר צפוי. אני רוצה לעזור לך. איך שהתחלת לשיר, אני הרגשתי שאת מתאימה למירי. היא תדע לקחת את העוצמות שלך וללמד אותך למנן אותם. כן ולא, אבל כן ולא, כי אם היא תהיה מעולה, היא תהיה נורא דומה למירי. את רוצה להיות דומה לאביב? לא, לא. אבל אני לא מכוונת אנשים להיות אני. אבל זה זמרת, הולכת לזמרת. רגע שנייה, אני רוצה לשאול שאלה. רגע שנייה, מכאן. ההתלבטות שלך היא בין אביב לבין מירי? גם לבינך. רק תחשבי הרבה ותחשבי טוב. לא, באמת, בשבילה זה לא קל. אצלי בקבוצה יראו אותה בקבוצה, כי היא מת שונה ממני. זה באמת לא קל. זה לא קל בכלל. וואי, יש פה שקט כזה. וואי, וואי, וואי. לא מקנדה. שאני לא אתעלף פה. אז מירי, אל תיפגעי. נבחר בך, שלומי. איי, איי, איי. איזה הפתעה. כל הכבוד. איזה אומץ. לא, לא, הכל בסדר, בסדר. שעה מקסים. תודה רבה. מה, יום תבוא אלינו? יום תבוא אלינו.